אותו יתן לו אוכל. בוא, עוד אורן, בוא. אל תדאג אורן, אני אביא לך עוד פיתה. ועוד אורן. זה הצלם הראשי. ועוד אורן אחד. בואי שלומית. תכירו גם את שלומית. בואי נו, מה את מתביישת? אני אורן, אני אורן. זה לא אורן הכזה. עכשיו כאן נצחק עליי בזה. משפחות שיהיה לנו רק. משפחות. יש לי. אני טובים. שיהיה, תעמדו באור. תעמוד מאחורי הכרזה. שואל, לא רואים את אורן. בוא'נה, לא רואים את אורן. בוא'נה, תחזיקו את אורן טוב. הלך עלינו. איזה עולת שפשפו הרבה. כמעט. אורן בשר טרי, בשר כשר. חשוב שהוא יגיש לנו. זהו, סגירים. אני רוצה גם להצטלם. מה אתה קופא? לא באתי רגע כבר. נו בסדר, יאללה, תגידו משהו. דברו משהו. פתח את המצלמה. טוב, צ'יז. יאללה. פתח את המצלמה, יא תגידי, מה אני נראה לך? זה, אין לנו. סומק עשית ממני אורן, מה אני... כמו בחופה של מרגיש. למה דיברת איתי עכשיו? שמוליק, כמו בחופה של מרגיש. כולם חתיכים בשבילנו. שמוליק, אני עושה איתך הלאה. שמולי! טוב, יאללה, כולם יודעים איפה לבוא. אורן! דבר. עוד 7 חודשים אני מתגייסת גם כן. היום ה-23, למה? לשלישי! לשמוליק ולאורן יש מסיבת קיוט, מקווים שזה יצליח, לא יהיה פרש כמו תמיד. אנחנו עם גלגלצ פה ברקע ומאחלים כל טוב לכולם. יאללה, נסיעה טובה! נתראה בסוף! נתראה בסוף! להתראות, נסיעה טובה! דקה, תשלם! יאללה מציע! תן לה באקזוזים! תן לה בראש! הופה! דימון! תן לי שפר! הופה! הגסם! הופה! אנחנו פונים עכשיו ימינה! לא, טוב! ישר! חייל! רמקו! אדום! לא מתפרעים בכביש. ילדים טובים, זה מה שחשוב. אחרי חשוב. יש חברים. הופה. אין בירה. אין. עצוב. כמה בקבוקים שתית? יאללה. יאללה, אין. איזה פתיחה! יואו, טומארו ברנקו, טומארו! שלום לכם, אני מושע פטיש! בשעה, מה, שלומית, מה את מאחלת לי ולאורן? את יכולה להגיד לי כאילו... אנחנו מתגייסים עכשיו, בעזרת השם, אני ביום שני ואורן עוד שבוע. אז מה אנחנו טועים בזה, לקבל איזה משהו, אני יודע. ושיקרה לפחות אני רוצה לפתה, המינימום שאני יכול לבקש. שלום לכם, אני דבר ראשון, תנהג בזהירות. דואג, ברוך השם. תגיע לזה בכלל, זהיר. דבר שני, שיהיה להם גיוס קהל ששוב לפני... תודה. עוד משהו. אני מקווה שלמרות כל השמועות שהם יהיו קרבים, אני מקווה שהם יהיו ג'ובניקים. אבל לבקר אותנו כל יום, רגע, תסתכל לזה מהאוטו של הקריוקי קלאב ואז כזה יוצא כזה הם בתוך. תודה, נו קצר. טוב, יאללה, נחנס. לא, חכה, סוויץ'. כן, זה נחשב. דבר אתה לא דיברתי כל הדרך. אנחנו הולכים לעשות פה אירוע
אשכרה נכנסים, עושים בלאגן, שום דבר לא יקלקל אותו. לא יעזור שום דבר. לא חבר'ה, לא שום דבר לא יעזור. שום דבר לא יעזור. הכל יש סדר ונגמר. וואו, יאללה. אורן זוי! שנייה רגע. שלום. ביטון, מה קוראים לך? טוב, אני יורד. שנדע את המילים
חלק לשמוליק ולאורן מורן, שיערכו הרבה ערבים שיעבור להם הם יאמרו לזה שיעבירו ביד 8 חודשים תיגע אותה אבא ירון, מה אתה אומר? מה אתה אומר?
you never know what it's like, because I'm waiting like that. נגמר? איך אני מצלם פה? מה אני לוחץ? לשיר שהייתה פה בקשה מיוחדת, שנכין אותו. אין להסבר. שמוקדש גם לשולחן הזה שם. תביאו פיתה לנגר עליו. יש להם טישו. אנחנו נמשיך לוויקי ושוט, לוויקי ושותפות בשולחן מספר
יבוא מהצד. של השיר, הוא עומד שם בפינה ומחכה לך כמה זמן לא תדעי לך לחכות לך. שיר כחול זה לא יאומן. אני שומע? מה זה מאוחר? אין מה לעשות, תראה לי מה שלך פה בבקשה בחור, אתה עם הידי נקניק. זה גדול?
אנחנו עוברים לבנקלבת עם עדת וניקול. שאני מצלמת בואי, בואי, לסוסנה, בואי. תתחילי להתקשט. בואו תקפיצו לנו, בואו תעשו לנו פחות את הבלגן! ויאללה, קצת גלית, אתם הייתם במובן יש מה! לא עליכם, לא! איפה חבר'ה, בואו נראה מה לענות, די! אורן, מה אתה לא רוצה? אני לא רוצה להסתפר. אתה חייב. אבל לא רוצה. מה חייב להסתפר? זה לא שלי, גרמניה. It was very nice and we have fun. Now we go to the sea. Now we go to the sea. היה נורא נחמד. לא, נחמד. נחמד. אני למה מתחבט לכל מקום? היינו עברנו שוב ירון, נחמד. יאללה. שנה, דבר לא השתנה. איפה שמואל? עלה למעלה, מה נעשה? טוב, קיצור, נהנינו, היה טוב. מיקה, אנחנו ממשיכים לאן? היה ממש ממש נחמד. לים, להתראות, כופף במטה. מי שברה את העוגה? אני. למה זה שאני אבין את השעונים של המקום. כן. הלך המכתב! זה שמן, איפה אילנית? איפה אילנית? איך הוא נראה? אני רוצה לחזור מזל טוב. שיש את הכל לים. יוסקן. אורן ושמוליק, ושיהיה להם הרבה הצלחה ושיצליחו בצבא. טוב, אתה נדפקת בצבא. שמוליק ואורן, I love you very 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 much. שיהיה לכם בהצלחה בכל מה שתעשו. קר לך לא, לא קר, בסדר. יש לי להתראות. ואיפה שמוליק? איפה שמוליק? שמוליק למעלה. משלם את החשבון? אין בעיה. טוב, זהו, רדי ממני. זהו. נשתוק, יאללה. דבר. שמואל ואורן. מזל טוב לגיוסכם.
הצלחה בחיים. שבת טוב לבית. ג'וברי. תודה רבה אורן. שמוליק, מאחל לכם הצלחה. אורן, מאחל לכם הצלחה. שתשמרו על המדינה. שיהיה לכם קל, שתצליחו. ואם תצטרכו עזרה משהו תבואו, אני יודע שכאילו אני יכול לעזור. והנה ירון מצפצף, תביא אותו, תעשי לי טובה, הוא כל היום מצפצף בבית. להתראות, תצליחו, תשאי אותי כבר. תשמע! שמוליק ואורן. לא שומעים! בהצלחה, הרבה הצלחה, וכמו שאנחנו אוהבים לכם מאוד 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 מאוד. אבל לא שומעים. שמוליק ואורן, הרבה מזל טוב. זה נקבש שפתיים. מאוד זהו ירון עם ה-BMW. ירון, תן להם בימבה שתי תפצפות. תן להם בימבה, נו. שתי תפצפות. צפצף. זה צפצוף, זה קודם אצלנו בבית. אחלה בן אדם. ושישאר איתנו תמיד. ירון, סגור את האמנואלה. לא ישוב שיקרו אותך, תצא גבר, אורן, אתה תשושף אותך. דברים וזהו. זהו וזהו. שמרית. אני אוהבת את הדם. אחי, מה זה כל זה? רגע, איפה הסוס? הסוס של שרון, אשתי. עוד מטר. אולי אתם רוצים לשתות משהו? שמוליק, רגע, שנייה. שלא תמכרו יותר מדי למטרו והבית. תלמיד ירוק. תיסע לאט! רק לאט! כל הכבוד! אורן! תדליק אורות! יש אורות! יופי! מה אתם אומרים? יהיה טוב! יהיה! משפחות! רק משפחות! מירב! תגידי שלום מירב! גיוס קל שיהיה לה! שיהיה לך גיוס קל! כן! איזה! איזה קטש! הקפלן שלנו! מה הם? איפה אתם? איך? גם אחי, גם הכל! לא רוצה. שמוליק, אתה יודע שאתה תהיה בטירונות, תהיה לך חרא ואתה תרצה לבכות, אז תיזכר בקטעים האלה, תאמין לי, גם תרצה לבכות. למה לבכות? לא, מראש שאתה תתרגש, לבכות מראש אתה תיזכר בי, כמה אתה אוהב אותי, אז אתה תרצה לבכות. איפה ירון? ירון הטייס. שרון, למה את שקטה? את פה אישי, שרון, דברי. מה? שרון קצת מתרגשת, אבל... נו, שרון, דברי. תגידי לו מזל טוב. שמוליק מזל טוב. גם אורן. אתה לא חושב שזה מזל טוב, זה אולי מזל רע. גם מי עוד? גם מירב. מירב, מזל טוב. אני לא חושב שזה מזל טוב, זה יותר עצוב. אז נפתח שיחה, אז תדברי. רק בשמחות. שיהיה גיוס קל לכולם. לכולם? לכולם. שרון, תגידי לי, את ממשיכה להיות ג'? לא. לא? יופי, את הולכת להיות אחות? אכן. יפה, שיהיה לך בהצלחה. תודה. אבל אני הולכת לאוניברסיטה. שמוליק, אתה הולך להיות טבח? בעזרת השם. בעזרת השם, אני אהיה עם אורן טבח.
אנחנו נאכל שקשוקה כל יום ביחד. צלמי את האנשים, איך תסתכלים. ילד! מצלמה! תגיד שלום! אבא מסתכל עליך. טוב, התכנסנו כאן היום כדי לספר את אורן מורד לקראת כניסתו לצה"ל. כמו כן, לאחל לשמולי ולאורן טל ונעים וירון טוב במצלמה. משיח! תודה רבה, בזוזי. יש כיבוד. די, אורן ושמוליק, אני רוצה להגיד לכם משהו. טוב, די, כל פעם אומרים אותו דבר. די, זה נדוש. שימי זה שם, טלי. זה רכבים. מה אני אמור לעשות? זה בלי מילים. ילד מכוער. גם ככה הוא מכוער. ככה הוא מכוער. כמוך. זה מכוער. ושיקה לפיוס. תוריד את זה קצת למטה. מה? די! לא, איפה נקה? שימו לב, זה תותחן. לא נתחן. תותחן. לא מתחן. רבי, אבל אתה כלום. רק. גמור. מה עם שי? צלמי את התכנון, צלמי. העבודה שלי פה, בשבילי. שבת גמורה מתגשם על ההורים ולכולם יש חברה ולקשורה תחבים אבא ירון! בטח לאבא ירון. זה אורן, זה עושה לי. מה פתאום? יש מאוד. טוב, קודם כל תודה לסבתא של שמוליק. תודה לסבתא של שמוליק. מי שלא יודע פה אנחנו עוד פעם. אבל מזה לא ראינו. טוב, התחיל הבלגן. אני אזיין אותו. רגע, אבל תסביר להם איפה אנחנו נמצאים. טוב, אנחנו נמצאים בבת ים, או כמו שאומרים, בת ים. וזהו, עיר של זהב. עיר מספרת. לבוא עם משקפי שמש. הנה. תחתית העודים אותו, שיולי. ממש. ירון. תיקח את זה. יהיה דוד עכשיו. מה יהיה דוד? מים, עשיתי מים. הייתי. לא, שמולי ככה. יאללה, תתחיל להתאמן לתאונות מטבח. תתחיל, בסוף לקחת את זה תירונות. כן, לא מתגייסים, איזה מתגייסים. אל תדרכו על זה, שלא יהיה סימנים. מה נדרוך?
רגע. חבר'ה, הרמת כוסית, כל אחד... הרמת כוסית, פותקים? הרמת כוסית, בחרנו... יש. למי יש שנייה? רגע. מה את רוצה? יאללה, תביאו כאלה, איתי בשנייה. תביאו שנייה. שרון רוצה קולה. שרון, מה את רוצה? בא לו רוצה קולה? מים. מירב, מירב, מה את רוצה? אני לא כל הבדיקה שלי. מה זה בדיקה שלי? רגע, מה קצת? הלו? שנייה, אני עוד לא לקחתי. הלו, לא לשכוח. יש לך את זה, בדיוק להרים אותה? אנחנו רוצים להרים את זה. רגע. אם אתה מבין את הטוב שלך. אני גביית צהובה. וואו. הטוב, לא גביתה. טוב. הוא אוהב את טוב. טוב. ברור. תגיד, לא בבדיחה. בדיחה. יאללה, רגע. נעשה חיים טובים. רגע. יש לי. קום, שב! לא, קום. אני רוצה לשתות. אני לא יודע, אני חושב שצריכים לראות אותנו, אני לא יודע. לא. אורן לשמולי. קום, אורן לשמולי. חברתי. חוזרו בפענה על הבית שלי. לי יש. צדיק הולך? לא, צדיק בא. לא, לאכול הצבא. תגדיר לדבר. שמולי, סעשית לגמרי. אורן, אני אזיין אותך. אמרנו לי זאת. יאללה. בואי נעצור את זה. טוב, יאללה, קיצור, שיהיו חיים מאושרים. גיוס כאן. אמן טוב. בשמשוך תאים. שנהיה ג'ובניקים. שנהיה ג'ובניקים. ורק בכוחות. ורק טובים. שנשתחרר. מאזין לחברה ראשית, איך קוראים להצגה הראשונה? שרון, להחליף אותה. אני אחליף אותה. הרבה זה בגלל שסקרנים? תחמי לי דקה, לסיים את זה. חיבת. אתי. די. בוא ניתן לי חלק לחיים, אתה גואל על מיוקי, כן, לא דני. ימי. איך הולך השיר הזה? פרות מלכות גדול, והגב, ללחב. איך הולך שלו? אנחנו הולכים, צלם בתורן, מורידים לו כאן את השערות, אז תסתכלו יפה זה אורן לפני. תראה לנו את השיער שלו. תראה את השיער. תראו את השיער.
ואנחנו נגלח לו את כל ה... ג'יפה. בוג'רס. בוג'רס, וואלה. וזה לפני. זה לפני. רגע, אתה עוד פעם... עוד בהמשך. טוב, תדברו. אורן מתרגש, אורן. ותרדי למטה קצת. אתה מתרגש, אחי, אתה מתרגש. תראו איזה פס, הפס הזה הוא חיכה לו שנה. בשביל שיהיה פס. כן. אתם רואים? כתוב בצד השני. זה שהיום הרבע. טוב, למה אתה... יש הרבה פס. רגע. טוב, יאללה, עכשיו נתחיל במלאכה, במלאכה. אני חייב. בסוף כל אחד מביא כף. יש טמפל. זה שוב בזה חלקים. יש שם במבה. בסדר, די למשוך. בכבוד. לא לחיצה האחרונה. פק החפונים. את הפוני תשאירו לו באמת. עכשיו מאחור אתה יכול להכין קצת טיפה. צמה אני אשאיר את הפוני, גם להשאיר את הפוני? לא, את הפוני. דבר אחר ולמלאכה. טוב, מירב, בכבוד. רגע. שנייה, תביא מגביסה. מירב, יאללה. שמואל, תצלם אותה וספר אותו. איפה בצבא רגיל? תתחילי מאחורה. שתראה לו. כן, שנייה. וואלה, השפה שלי לא עושה ככה. כל אחד, שלא אחד ייכנס בכל. קרחת וחתיכה. רגע. אני רוצה לצלם אותי. תביא גובי. לא, נקה. במסורת של החיים, תתחילו מאחור. מירב, יאללה, קריאה לך. שב. תצלם אותו. יהיה לו? וואי, זה אגרסיב. יאללה, נו. שב כאן. את החתיכה, רגע. מירב. יש 20 דקות. מירב, תראי לי את הגודל של מספרים על רקע לבן. על רקע לבן, אז זה על החולצה שלך, אני לא רואה. מי שם את זה? זה ארי שלא יצא לו העיניים. בוא תצלם כבר, תתחילה כבר. מירב, תציקי לו את חותך, אין שהוא נצלם. לא כאילו, תחתכי באמת. יאללה. לא מפה, מירב, תתחילי מאחור. אורן, בסוף תציקי לך תוכל. מירב קצת, מירב, אל תתקלקי. שימי פה. יאללה, זה כאב. לא, עכשיו דקה. תחזיקי את זה. בוא'נה, תעצבו את זה, פוקים. תעצבו את זה. תעצב. אבא ירון. אין לך חופש. איך הוא רואה? תראה את האור של סטאפ. בוא'נה, תגזרו מהקצה. הוא יקבל את זה אחרי זה הביתה, אל תדאגו. בוא'נה, מה, אתם פוקים? אל תדאג, יהיה טוב. למה? הוא עושה ככה חינם. לא, ירון לא הרבה. בלי לרחם. בוא'נה, אורן, תשים את זה כאן. אורן, הפלת משהו. אני לא מאמין. אל תעשו אותו מהילד. בוא'נה, משיח לא רן. טלי, הוא עושה ככה. לא, אבל זה פרופורציה. תכף, זה עכשיו נגלח, אחרי זה נייצב את זה. יו! יאללה, לא, בבימה שלך. שי, די. זה תמיד הייתי מגלח פה את זה, הוא אומר לי, לא לעלות על הקו. די, לא, ילד באגרסיבי. אתי, אין דור בזה, אתי. למה על השערות? אתי. לגמרי אתה מה שלך עושה? הוא בוכה? אתי, אין דור בזה. מה זה, הוא תרנגולת? תראה איך אתה מחזיק אותו. רגע! די, לא, שי, רגע! יאללה. אורן, אתה הבא בתור. לא, למה ככה? אתה מושך אותו למעלה, אתה רוצה? תעשה ככה, זול. תסתכלו. למה? תעשה מלמטה, לא מלמעלה. לא משנה, מלמטה. זהו, די, עזבו אותו. אורן, שי, עזבו אותו עכשיו, די. נשאיר לו פונים. די, שי, לא, תראה איך אני נראה. די, עזבו אותו כבר. לא, תשאיר את הפונים לסוף. הוא ג'יימס דין. נראה לי שפספסת קצת. אורן, אתה לא צריך לבוא אליי היום.
זה ככה. תלמי את זה, שרון. היא לא רואה, היא לא רואה. לא לעלות מעל הפס, לא לעלות מעל הפס. תדליקי את האור. תשאירו לו את הפס, תדליקי את האור. תדליקי את האור. תביאו לו מראה. זה יפה לך אורן. די, תגזרו לו את הפס, תעשו אותו נורמלי. שביל בית, גורם בצד, חבובים אחד אחד. תכף אני אביא לו מראה. למה ככה, מירב? מה אתה עושה? אבל לא, שיראה לו צורה. שיראה צורה, אני חוזר הביתה היום, מה לא? אין בית, אין. די, זהו, די. לא, אני עושה לו יפה עכשיו, מקצר. אורן, דו. ישר, שיהיה ישר. לא. חרם, אני צריך צורה בשביל זה. בואי נאמרי לך. די. הנה זה בא. די, תנו לו לראות איך הוא נראה. יואו, זה קרה. ישר, הוא נראה כמו... למה? הוא נראה לא, אתה יודע מה, בדוקרי מתאים לו, לא? תוריד אותו כל, בואי יש לו בעצם. די, אל תתעצם לראות לך עוד, וואלה, אתה אומר לי איקס ואימא שלי לאח שלו. בואי, נו. נראה לי אחרי מה יקרה. תביאו לי מראה. תביאו לי מראה. לא, עוד פעם. יש קצרות. די, לא ישבתם לו סתם. די, לא, תביאו לו סבבה. תפסו אותה. די, הנה. די, סתם. מה הקרנו? לא הקרנו. שי, נגמרה הבטריה. עוד 5 שניות. הוא בסדר, מכונה, לא יכולה ללכת. רגע, מה הגזמנו? הוא נראה כמו אליפס. איפה רשום? אבל יש שם בטריה חדשה. רגע. רגע, משק תבוא, חכה. היקר! חצי! וואלה, יש לך יותר צרות. חוכתי! אני אסדר לך את העניינים. אתי, לכו לבצלמה אחורה, אני רוצה שלא תבלוק. שימי לי עוד קצת סבון שיעור. שי, לך אחורה. אני עולה. בסדר, יש לו כפתורים מיוחדים לנקה. תביא. זוזי קצת. הייתי, מירב, זוזי קצת עם אתי, זוזי לשם. אז אני רוצה להצטלם איתו. בואי, בואי. בואי, תפפה לנו. תוריד את הראש. מה זה מים על הגב? תוריד את הראש, שי. אתי, חצי, ככה, אתי. מה? כן. בואנה, אורן, התספורת הזאת הייתה כרטיס כניסה שלך לסוכנות, לא כלום. לא בטוח. הכיס תני לי לסחוט את השיער. יפה מאוד, באמת יפה. שי, אין דבר, זה קרוב המשפחות הכי טובות. אבל הפוני זה מירב, משהו. אל תהי עם הגב במצב. מה אתה רוצה לבנת תחת המניה? וואו. יפה מאוד. אל תסדר לך את זה, תעשה ככה. אם אני תפוס את מי שגזר לי פה, בסרט שאני אראה. אני יודע שזה אתה מניאק, אני יודע. אני מניאק? הוא תחמן, אני יודע. הם אומרים לך שזה אני עתיד לבטל לך בצד. חכה, נראה את הסרט ונראה. ואם זה אני? וואו, מה אני אעשה לו? לא, תוריד את הראש קצת, שנראה מה עשו לך. תביא את הצדדים, את הכל. טוב, כאן אנחנו רואים את הגולן. מפרצים רבים לו ונחלים. זוז עכשיו קדימה, תראה לנו מי עשה את הדבר האבסורד הזה שקראת עליו. כאן אנחנו רואים את המניאקים שמרחלים. אנחנו צוחקים על המסכן, תאמין לי. מה אתם יכולים להגיד לו? האם מישהי תיקח אותו? שזה יגדל עד החתונה, שיגדל מירב אין לה מה לדאון, וזהו, אף אחד בטוח לא תיקח אותו אף אחד. עכשיו אין לה מה לפחד, וזהו, עד החתונה זה יהיה. תראה לו את התספורת. תראה, לא רואה. כאן, הורדת לי וכאן גם קצת, גם... רגע, אבל פה, בוא תקן, שי, פה בפני, באמת. פה בפני. מה עכשיו? עכשיו כולם צוחקים עליך, חבר. טוב?
אין אף אחד. זה מספריים, ואני לא יודע מאיפה היא תצפה. החשוד העיקרי יותר. לא, אבל באמת, מי שצריך עוד הפעם להצטלם משהו, להסתפר. רק לשי. וואלה, רק לשי, תראו איזה ספר. אם אתם חושבים שם... על המרב ואיזה מספר הגיע? אחי, רק בשבילך סיפרנו אותך ככה. וזה לא אני. חכו, תודה רבה קודם כל. זה לא אני. זהו? מה קרה שם? זהו, יפה. בדוגרי אתה. הוא תותחן... מה את אומרת, מאיה? אוי, הנה שמוליק עם הפלאפון. כולם להסתכל איך הוא מדבר. כן. את המנכ"ל מדבר. בת ים אצל סבתא שלי, דרך אגב, בתמונה אנחנו רואים את... כאן אנחנו רואים את שמוליק עם הפלאפון. אשכרה, איזה שיער. כן, בבת ים, הרי היא לא בבית. מי זה? מי זה בפלאפון? וזה, גילה את האמא שלו. שמוליק, מי זה? כן, יום מסכן, איך גילחנו אותו. איזה צחוקת. מה המצב? מה? שי, למה אתה מצלם סתם? אז זה לא כדאי לך. שי, אם אתה מגדל אני מתאהב אותך. זה מוקלט, ככה שאת חייבת ש... אז לי לא כדאי לך, שי. אם אתה מגדל בגלל פה, זה קטן צרפתי. אתה מודע ופה אתה מודע וזה שלח את הקטן, לכו תלמדו ספרים. בואנה, אני סיפרתי לך טוב מאוד. תראה מה שיצא לו בצד הנפס. תחזור אחורה. אנחנו עכשיו מסיימים את כל העסק, הולכים הביתה, בן אדם הולך למטבע, גם שמוליק הולך גולני. גם מירב הולכת גולני. אז שיהיה להם בהצלחה. ושיר סיום. רק את זה לחלב. טוב, באנו לך. מתחת השמיים. שי כמו זוג עיניים. יאללה, מה אתם כאלה בשיר? יש לנו זמן. מתחת לשמיים. But then I spent so many nights thinking how you did me wrong, and I grew strong, and I learned how to get along, and so you're back from outer space. I just walked in to find you here with that sad look upon your face. I should have changed that stupid lock, I should have made you leave your key. If I'd have known for just 1 second you'd be back to bother me. Oh, now go, walk out the door, just turn around now, 'cause you're not welcome anymore. Weren't you the one who tried to hurt me with goodbye? You think I'd crumble? You think I'd lay down and die? Oh no, not I will survive. Oh, as long as I know how to love, I know I'll still alive. I've got all my life to live, and I've got all my love to give, and I'll survive. I will survive. Hey, hey. It took all the strength I had not to fall apart. Just trying hard to mend the pieces of my broken heart. And I spent oh so many nights just feeling sorry for myself. I used to cry, but now I hold my